שלום, הגעתם לחברת פרינטקיר. חברת פרינטקיר מתמחה בהדפסה על קירות. חברת פרינטקיר משתמשת בטכנולוגיה פורצת דרך בתחום עיצוב הפנים על ידי הדפסת עיצובים ישירות על הקיר בבית הלקוח. אם זה דמויות מצוירות, תמונות נוף, יצירות אמנות, אמנות מודרנית ואפילו התמונות האישיות שלכם, אנחנו כאן כדי להפוך את הקירות שלכם לחוויה מעוררת השראה. איך זה עובד? ראשית, בוחרים עיצוב שאוהבים. ושולחים אלינו לבדיקה ואישור. אם צריך, נשמח לעזור לכם בבחירת התמונה מהמאגר שלנו. אם התמונה מתאימה להדפסה, אנחנו מאבדים אותה, מתאמים איתכם יום ושעה לביצוע ההדפסה. מגיעים אליכם למדפסת, מכינים את שטח העבודה ומתחילים. תוך שעה, הקיר שלכם ייראה אחרת. פרינטקיר, אנחנו מדפיסים על קירות.